הנה הדיווח של גלעד שלמור. כך נראתה הדירה הזאת בלב אשדוד רק אתמול. אך היום הכל השתנה. רקטת גרד רבת עוצמה פגעה באופן ישיר במרפסת הדירה הזאת. בבניין השכן יצאו וצילמו, וזאת למרות הוראות פיקוד העורף. כתוצאה מהפגיעה נפצעו חלק מדיירי הבניין באורח קל מאוד מנרסיסים, עוד שבעה לקו בחרדה. שמענו את זה, נכנס כל הממה ופתאום שניות לפני זה נכנסתי לחדר. שימו לב, זהו חדר השינה, והנזק כאן הוא פשוט קטסטרופלי. על המיטה, כפי שאפשר לראות, שברי בלוקים גדולים. המסגרת של החלון נעקרה ממקומה. ושוב, אנחנו חוזרים למסקנה הבלתי נמנעת. אילולי האנשים שהיו כאן בחדר היו נמלטים למרחב המוגן, היינו רואים כאן פגיעה הרבה יותר חמורה. מוקד מד"א באשדוד רבע שעה לפני כן. השקט המתוח מבשר סערה כשהכוננים אוכלים חמין של שבת. תוך שתי דקות הם הגיעו למקום, אבל הבלגן גדול, הנזק רב, וקומפלקס הדירות הגדול מקשה על איתור נפגעים. לא, זה הפגיעה הייתה פה מעלינו, צריך לעלות עוד קומה למעלה. אין עוד קומות מפה, צריך ללכת למטה למצוא את הכניסה הבאה. לאחר סריקות מגלים אנשי מגן דוד אדום שמי שנפגע נפצע מרסיסים בלבד. כרגע יש לנו שתיים חרדה, שאנחנו בודקים אותם, ויש פה עוד נפגעת אחת שאני צריך להגיע אליה. העירות הזה היום הוא אחד מיותר מ-20 עירותים מוצלחים של מערכת כיפת ברזל. יחד איתה מונים בצהל גם כ-80 שיגורי רקטות כושלים שלא הצליחו לנחות בישראל. אבל כאן, במועצה האזורית אשכול, חוו שוב פגיעה ישירה לתוך בית, הראשונה מבין שתיים. בשתי הזירות הללו לא היו נפגעים, אך כאן באשכול 4 חיילים נפגעו כתוצאה מנפילת רקטה. בד בבד צהל המשיך לעבוד, והיום, רק היום, תקף כ-300 יעדים של החמאס מתוך סך של כ-950 תקיפות מתחילת מבצע עמוד ענן. בעורף בינתיים חיים בין אזעקה לאזעקה, גם כשהשר לביטחון הפנים מגיע לבקר. האזעקה החמישית או שישית, או כבר שביעית היום שתפסה אותי באמצע העבודה. ולא, זה לא פשוט, זה לא פשוט. בצהל מסכמים הערב יום מוצלח במונחי מלחמה. מתוך 110 שיגורים היום, רק 3 רקטות התפוצצו בשטח בנוי. אך צריך לזכור, כל פגיעה מותירה אחרי הנזק רב, אם לא בגוף או ברכוש, אז בטח ובטח בנפש. כן, כאמור.